חוסר היכולת הפוליטי, המדיני, להשלים את הדרך בתוואי שהממשלה רצתה, ואני כבר מדבר על התוואי שהוא הווי של כל המינימליסטי, אבל תזכרו שתוואי הדרך היה אמור בשירת הדרך לצבע, לפחות בחלק המערבי, כ-20% מהגדה. עקב הלחץ הבינלאומי והפעילות שקיימנו כל הדורמים למיניהם וביניהם המועצה לשירות מביטחון שאני חבר בהנהלה שם שמייצג אותה בשביל המשפט העליון הגדר הצטמצמה ל-8% מהגדה המערבית אבל גם ה-8% הללו עדיין לא בנויים היום